היום, הגעתי אולי ליד של אביגיל, תקשיב ההודעה, ואני... כרגיל את לא עונה בזמן האחרון, אני לא יודע מה יש לך. אני מתקשר, את לא יכולה לדבר, אני מתקשר, את לא עונה. זה אותי! בלעדייך אין לי כלום, את יודעת את זה. כשהיית ילדה, איפה היית מוצאת את השקט הזה? במים, כן. מסתכלת על הבטן, אני רואה שהגוף שלך לא נשאר. רוצה לשתף אותי קצת?